As, kodim kol, ani lokachet et haglida. Vanilla, ושמה את זה לתוך הבלנדר. מה עוד אני צריכה? או, לא, יש כאן גלידה מסריחה. הכל ביחד, נערבב. משהו יפה יוצא. צבע כחול מגניב, אבל לא נעים בכלל. אני שמה את זה לתוך המכונת גלידה. כן, הנה, גלידה מוכנה. צריך לקשט את זה. הגלידה הזה אמורה להיות עם תולעים מגיל. אני שמה את זה לכאן. אז עכשיו אני אעשה משהו טעים. אני לוקחת את הגלידה האדומה. עם מה אפשר לעשות שילוב? נכון, עם הג'ל הזה טעים. קצת צבע כחול, קצת צבע אדום. אמור להיות דם מגניב וצבע סגולה. כן, יצא לא סגולה, אבל עדיין יפה מאוד. עכשיו אני שמה את זה לתוך המכונה שלנו. זה כל כך מגניב וצבע פשוט מדהימה. וגם אמור להיות דם טעים. ולהוסיף קישוטים. הם עומדים סמדים, שמה את זה לכאן. מעניין, מי מקבל מה? אני רוצה להיות ראשונה, כן? יש! וואו, זה טעים מאוד. אני גם רוצה. מדהים, גלידה טעימה. ויש כאן ופל מגניב. אני רוצה ללקק את האצבעות. תודה רבה. עכשיו את אוכלת. בסדר. יחס. לא, אני לא רוצה לאכול את זה. תאכלי, תאכלי. את צריכה. יחס מגעיל. גלידה מגעילה, אני הולכת להקיע עכשיו. אני לא רוצה. צריך לסיים מהר. וואו, איך את אוכלת את זה? מגעיל. אני לא יכולה יותר. אני מתה. את מצחיקה? עכשיו יהיה משהו מגניב. אני לוקחת את הגלידה, את זה, בשביל הרעיון שלי. עם מי לעשות שילוב? אני אקח חרדל. יש כאן גלידה עם חרדל, זה אמור להיות משהו מבריק. הצבע אמור להיות יפה מאוד, אבל דם מגעיל. מעניין, מי מקבל את זה? אז אצלי הכל מוכן. הגיע הזמן לעשות גלידה מזה. כן, נכון, צבע מדהים. ואני אגשת את הגלידה הזו בעזרת האוכל חתולים. מגעיל. שמה את זה לכאן, ועכשיו אני עושה משהו יותר טעים. יש כאן גלידה עם שוקולד, זה מה שצריך. אז צריך להרבך את זה עם משהו. יש כאן רוטף דוזים, זה אמור להיות טוב יותר ביחד. הגלידה אמורה להיות מתוקה ומעוררת צעבון. עכשיו מערבב את הכל, יש כאן טעם מתאים. כן, זה מה שצריך. שמה את זה לתוך המכונית שלנו. הגלידה הזו אמורה להיות הכי טובה. ואני גם הולכת לקשט את זה בעזרת כל מיני דברים מדהימים. גם יפה וגם טעים. הנה, עכשיו אני שמה את זה לכאן. מי מקבל את זה? מעניין. אז בואו נעשה ככה. אחרי 2-3, אני ניצחתי. בואו נראה מה אני קיבלתי. זה נראה טוב. לא טעיתי. מה זה הג'יפה הזו? סיוט. אני לא יכולה לטעום את זה. תאכלי, תאכלי. בסדר. יש כאן אוכל חתולים. אכלתי את זה. עכשיו את. בסדר. כן, זה מה שצריך. אני מקבלת משהו טעים מאוד. יש כאן שוקולד. כן, אני אוהבת את זה. אני יכולה לאכול את זה. עכשיו אני לוקחת את הגלידה הוונילה. זה קל. וגם צריך להוסיף משהו עוד. יחס, יש כאן דגים. מגעיל. אז אני שמה את זה. אף פעם בחיים לא עשיתי גלידה עם דגים. וגם אני אקח ברוקולי. מעניין, מה זה יהיה? אם פשוט מסתכלים, זה גם אמור להיות טעים, אבל אני יודעת שזה אמור להיות מגעיל. הגיע הזמן לקשט.
مارشميلو. בדרך, בנות תחשבו שזה טעים מאוד, אבל זה מגעיל מאוד. אני שמה לקופסה. אז, עכשיו אני אקח שוב גלידה ונילה להרבב משהו די. לא, אני לא רוצה. אני אקח תשוקה. אמור להיות גלידה עם התשוקה, וזה גם יהיה בצבע ירוק. שם את זה לתוך המכונית ויעשה את הגלידה. גם משהו טעים יהיה. אולי זילוף הזה. זה נראה מדהים, אבל דם, עדיין אני אומרת שזה מגעיל. הכל מוכן. אני יכולה להיות קודם. מה זה שם? זה כל כך טעים וכל כך יפה, צריך לדום. מה זה? אדם מגעיל. לא טעים? טוב, אני צריכה לאכול הכל. כן, זה מגעיל. יש כאן דם של עשבים. מה מחכה לי? זה יפה עם מרשמלו. טעים. לא, לא, טעיתי. ג'יפה, אני הולכת להקיא. תאכלי, תאכלי. אני לא יכולה. יש כאן דם דגים. תאכלי. אני אנסה. אי אפשר לאכול את זה. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לי רעיון. אני אקח את הגלידה רגילה, כרגיל. וגם אני אוסיף בצל אדום בשביל הדם בצבע, מה שצריך יותר מדי. ובטח צריך לשים נוטלה. אני חושבת שזה לא יעזור בכלל לגלידה הזה, כי זה כבר עם בצל. צבע פשוט מדהימה, אבל הדם לא, לא צריך לדום את זה ולהריח. אגב, עכשיו אני אעשה את הגלידה. כן, סגול, כל כך טעים. וגם אני אקשט בעזרת המרמלדה כדובי. זה מגעיל מאוד. אני שמה את זה לכאן. מה אני אעשה עוד? אני אקח את הגלידה כקשת. אמור להיות טעים. ועכשיו אני מוסיפה רגלי העוף האלה. קצת קוקה קולה, לא עברית. אני יכולה לשים הכל. ככה יותר טוב. נכון. הפעם אני גם רוצה להוסיף את הקטשופ. זה כל כך מגעיל. זה אמור להיות שחור. לא הייתי רוצה לטעום את זה. אז הגיע הזמן לשים את זה לתוך המכונת גלידה שלנו ולעשות גלידה. זה נראה מעניין. אני אקשט בזילוף. יש כאן זילוף לבן וגלידה שחורה, מגניב, אבל הדם. בנות, תתכבדו. 1, 2, 1, 2, אני. טוב, מה אני קיבלתי? זה נראה יפה. ומה הדם? לא, אי אפשר לאכול סיוט. זה מה שצריך. טוב, בסדר. עכשיו אני יכולה לאכול אותך. מה יש כאן? מה זה? עוף עם קוקה קולה, אני לא מבינה. עכשיו את אוכלת. יש טרי, יש כאן סגול ודובים ממרמלדה. לא, איזה סיוט. מה זה עם הפנים שלי? אני לא יכולה לאכול את זה. את צריכה. טוב, בסדר, אני צריכה לאכול את זה עד הסוף, ג'יפה הזו. אני הולכת להקיא. יחס. ביי ביי. אז יש כאן כל כך הרבה דברים מגניבים. קודם כל אני לוקחת את הגלידה לבנה עם ונילה. עם מה אפשר להרבף את זה? יש כאן משהו טעים. אני אעשה משהו עם גיאות אוריו, זה מה שצריך. אבל אני גם אוסיף נגנס. זה יהיה מעניין. אני ארבף הכל. זה יהיה טעים מאוד. צבע מגניב. אבל אני חושבת שטעם לא משהו בכלל. נגנס זה טעים, אבל עם שוקולד בכלל לא. עכשיו אני שמה תפוח אדמה. כן, מגניב. משהו מעניין. בגלידה הזו אני אעשה ככה, אני אקח את השוקולד, כל כך טעים, וגם אני שמה תותים,
הכי טעים. אני שמה הכל מה שיש לי. זה אמור להיות נהדר. וגם אני רוצה להוסיף סושי הזה. מעניין, מה יהיה? אז צריך להרבט הכל כמו שצריך. הטבע יצא נהדרת, אבל אני לא רוצה לטעום את זה. Nice. עכשיו צריך לעשות גלידה. והקשת. אולי הקשת בשוקולד. ככה זה יהיה טעים מאוד. אבל בטח לא טעים. הנה, ריח מוזר. אפשר לאכול? בוא נראה. מי מקבל מה? את, עכשיו. טוב, בסדר. זה נראה מעניין. בוא נדום. לא משהו, לא יכולה להבין. זה לא מגעיל, אבל עדיין מוזר. את אוכלת. טוב, אני אדום עכשיו. יש כאן שוקולד? אבל טעם מוזר. אולי אני אדום את זה, או אכול. אני לא הבנתי את הטעם, את הבנת? אני... צירי, אנחנו אכלנו ביחד, מגניב. מעניין, מה מתחת למכסה? ניחס, מעולם לא ראיתי דבר כזה. גם שלי לא נעים בכלל, אבל לא כל כך גדול. בנות, אין לכן מזל, אבל אין מזל לקנזי. אבל את צריכה לאכול את הממתק שלך עד הסוף? טוב, אני אנסה. אני מקווה שאני לא הולכת להקיק. וואו, זה טעים. או לא, זבוב. איך, זה כל כך מגעיל? לא, בפה שלי הייתה זבוב. הנה, עכשיו את. אוקיי, אני מקווה שהוא לא חי. וואו, ממתק באמת טעים. אני רוצה לאכול את זה עד הסוף. אבל אני שכחתי על זה. זה בפנים. הפתעה? הוא באמת אמיתי? לא, אף שלי. זה לא עובד ככה. באמת, חברות. אל תשחקו עליי. כן, זה עכשיו את. אני מקווה שהיא לא יכולה לנשוך אותי. זה פשוט מגעיל. זה באמת ממתק טעים מאוד. יש לי רעיון. אוקיי, בוא נשחק קצת. פולי, אל תשני. תתעוררי. כן, זה כמעט סיימה. למה אני מבזבזת כל כך הרבה זמן? יש לי דרך אחרת כדי לאכול את הממתק הזה. לא, לא, אל תעשי את זה. הנה. אז זהו, נגמר הסיפור. עכשיו אתן לא צריכות לחכות אותי. טעים מאוד. כן, נכון, אני שמחה מאוד. יש לי עוד. ומה לגבי דג? אבל אני מקווה שאתן תשכחו על זה, כי זה מגעיל מאוד. וזה מסריח. לא, היא חיה. קנזי, את מצחיקה. זה לא מצחיק בכלל. אני אוכל אותה עכשיו. אני חושבת שאני... אני הולכת להקיא, זה מגעיל מאוד. כן, את צריכה לאכול את זה עד הסוף. אני יודעת איך לעשות את זה מהר. מוכן, מגעיל, אבל אני עשיתי את זה. אוי, זה כואב. קנזי, בזהירות בבקשה. אופס. אז הפעם אני ראשונה פותחת את המכסה. וואו, פיקס. אני אוהבת את זה. טעים מאוד. גם אני אוהבת את הפיקס הזה, אבל למה הוא כל כך קטן? אין לי מזול. וואו, אבל תראו מה יש לי. איזו ענקית. אני באמת את זה מבינה. זרה, אבל את אוכלת ראשונה. אוקיי, אין בעיה. אני מקווה שהשוקולד שלי לפחות טעימה יותר. לאכול אותה בידיים זה קשה מדי, אז אני אשתמש בפינצטה. אוקיי, אני אנסה. לא רע. באמת, טעים מאוד. אני חושבת שאני אסיים אותה מהר. אוקיי, אז עכשיו אני... וואו, אני ממש רוצה לאכול את זה עד הסוף. מה? למה את זורקת אליי חציפות? אני רק רציתי לנשוך את החתיכת פיקס מהר. וואו, זה טעים מאוד.
אני רוצה לאכול הכל בבת אחת. תזהירי, תזהירי. שוקולד טעים. איזה כיף, אני איפה לאכול? לא, את צריכה לסיים לאכול. אוקיי, אני אנסה. יש לי שיטה. איך לאכול משהו מהר מאוד. זה לא עבד. הנה, זה יעבוד. רק רציתי עזרה. מה קרה? מה קרה לי? זה בסדר בשבילך, מה אתם לך? אוקיי, הגיע הזמן שלי. אבל עכשיו אני רוצה לעשות ככה. אני נראית כמו הרפעת. כן, נכון, אבל למה זה בצבע חום? אוקיי, עכשיו אני יכולה לאכול שוקולד. איזה יופי, טעים מאוד. אין דבר טוב יותר. נשאר רק ללקק את האצבעות. אוקיי, מה מחכה לנו הפעם? מה? זה? זהו זה? אבל איך אני אוכל את זה? יש לי אבטיח אמיתי, חלק. יש לי אבטיח שלם. איזה יופי. אז פולי, אם את רוצה, את יכולה לאכול קודם. כן, נכון, כי אני רעבה מאוד. טעים. כל כך עסיסי וכל כך מתוק, אני יכולה לסיים אותו מהר. טעים להפליא. אבל לאן לזרוק את הגרעינים? לילה, תעזרי לי. ככה? פולי, גרעינים שלך. מה קרה לאבטיח שלי? אני יודעת מה יש שם, בפנים. הנה ממתקי צבעונים. איזה יופי. כל כך טעים. אוקיי, למה לחכות? צריך לאכול הכל בבת אחת. טעים להפליא. משהו אומר לי שאני גם יכולה לאכול את הקליפה מהאבטיח. נכון, זה שוקולד. איזה מזל יש לי. בנות, אני מלאה. אוקיי, זרה, עכשיו את. לאכול גרעין מהאבטיח. זה מוזר, זה לא טעים בכלל. אבל אני יודעת מה אפשר לעשות איתו. למה לא לגדל את האבטיח האמיתי? אני יודעת איך לטפל ב... זרה, תיזהרי בבקשה. מה את עושה? הנה, האדמה על השולחן. איכס, אפילו נכנס לפה שלנו. אוקיי, עכשיו אני צריכה לשים לשם זרע. זהו, נגמר הסיפור. עכשיו צריך לשפוך מים. ואז נשאר לחכות. אוקיי, בוא נחכה. וואו, כל כך מהר? באמת? זה עובד ככה? אני לא מאמינה. אני לא מאמינה שזה כל כך מהר. הנה, עשיתי את זה. איזה יופי, צריך לשבור אותו כדי לאכול כל החצי. סוף סוף אני יכולה לאכול את האבטיח הסוסי. טעים מאוד. אני שמחה. את אוכלת כל כך מצחיק, אבל את טובה. בסדר, יהיה משהו מעניין עכשיו. אני רוצה סופגניה. תכינו לי סופגניה. זה קל. כן, הכל יהיה מוכן. בחירה טובה. מה? אתם כבר התחלתם לבשל? אז הבצק מוכן. חותכים את סופגניה בצורה מיוחדת. 3. יהיה מספיק. הגיע הזמן לחמם את המחבד. העיקר לעשות את הטמפרטורה נכונה. אני מוסיפה עוד יותר שמן. קומן! זה נראה פשוט. טוב, בסדר. תום, אל תעשה ככה. תירגעי, הכל בסדר. אופס. מה יש לנו הלאה? שמן, טוב. אז אני חושב שזה יהיה מספיק. עכשיו מחכים שזה יתקמם. מה? אתם כבר צולים? בסדר, אז גם אני אשים את זה. 1, 2, 3. סיוט, שמן מתיס ונושך. תום, למה שפכת כל כך הרבה דברים? כן, אני צריך להציל את הסופגניות שלי. זה נורא. הסופגניות שלי נהרסו. זה כישלון. לא, זה לא עובד ככה. אל תתייש, יקירי. בסדר. אבל סופגניות שלי כמעט מוכנות.
אני אקשט אדם. בוא נחתוך את זה, ככה. בן אדם רואה ואחרי אוכל. אז זה ממש חשוב איך זה נראה. הכל אמור להיות יפה. בליסימו. כן, כן, לא רע. אבל סופגניות שלי יהיו יותר טוב בלי קישוט. ככה. או, אתן ממש מקסימות. אז הבאתי את הרעיון. קצת גבינה. ככה. נהדר. ואני אשפוך אותו בצורה של סופגניות. ובשביל קישוט אני אקח צ'יטוס שלי, אהוב עליי. קצת נעבוד עם פטיש. הוא בכלל בסדר, מה זה סופגניות, הוא יודע. כן, זה עבד, אני אשתמש בזה. ככה? כן, אמור להיות טוב. טוב מאוד, נראה מדהים. אבל משהו חוסר. סליחה, סבתא, אני יכול לקחת את זה. בטח, חייך? תודה. אני לא צריך מחבת, אבל אני צריך קירה. אוקיי, אקח עוד ככה. אשים את זה כאן. ושופך אותם על הקירה. נשאר לחכות קצת. נראה שהכל מוכן. צריך לשים על השולחן. יופי. מה זה שם? כל כך יפה? אני אשים ככה. או, זה כל כך נהדר וטעים. אני אוהבת אותה, ויש שם משהו בפנים. וואו, מה זה כאן? חמוד. מה זה? זה רק סופגניה? זה לא משהו. למה זה? אז? וואו, זה כל כך טעים, זו גבינה. אני אוהבת, זה מדהים. אז, סליחה, מתוקים אני אוהבת יותר. שף, את מנצחת. הנה, ידעתי. אז, מה הבא? זה סנדוויץ'. זה לא בעיה. את לא מקבלת ניצחון. אוקיי. טוב, בסדר, זה אני יודע. אבל אני אעשה סנדוויץ' מתוק. אני צריך נוטלה. אז... לשים את זה כאן, מוכן. ועוד אני צריך... מרשמלו. כן. מושלם. ובטח צריך להוסיף שוקולד. ו... צריך להוסיף גם מרמלדה כקשת. ובטח צריך להוסיף רוטף. יהיה מתוק וטעים מאוד. בעיקר יפה מאוד. מוכן. אז? עוד קצת יופי. מוכן. איזה סיוט. כל כך הרבה סוכר. אני אעשה סנדוויץ' רגיל. קצת... לחם וגבינה ונקניק, וזהו, צריך. נהדר. אוקיי. ועכשיו צריך לשים את זה לצד שני והכל יהיה מוכן. אין מקריות בכלל. טוב, אז צריך לטגן את הלחם. מוכן. ועל החסה. עגבניה. ועכשיו, סנדוויץ' ובלי בשר? מה זה? מרכיב הסודי שלי. ככה. איזה סיוט. צריך לשים אותן גם. יחס. אני לא מבינה את הדברים האלה, איזה סיוט. ויש עוד משהו. זה הולך להיות סנדוויץ' מדהים. זה מגיל. יחס, רע מאוד. אומרים שזה מטבח צרפתי. ומשהו חוסר, צריך להוסיף גבינה כחולה. זה יהיה מדהים. לא, זה לא עובד ככה. סבתא, את בסדר. אז זהו, זה מוכן. איזה סיוט. אז אתם מוכנים?
וואו, יש פה כל כך הרבה סנדוויצ'ים טובים. אני אתחיל מכאן. יחס, מה זה שם? מגיל. יחס. Oh no! זה נראה טוב יותר. בוא נתאום. טעים להפליא. אני מרוצה, זה מתוק ואני אוהבת את זה. אוקיי, אחרון. זה כל כך טעים. פשוט מדהים. סבתא, את טובה מאוד. אני אוהבת את זה. מזל טוב. יש, יש. אז מה עכשיו? אז עכשיו אני רוצה סזר. מגניב. סוף סוף. מה זה? בוא נתחיל. לחתוך עגבניות קשה שממה שחשבתי. איך זה עובד? לא, אני אעשה את זה עכשיו. אני אעבוד עליכם. היי, מה אתה עושה? תיזהר, בחור צעיר. זה כל כך קל. תראה, אחת ושתיים, אחת ושתיים, אחת ושתיים. הנה, זהו. זהו, מוכן. טוב, מוסיפים לעלי החסה. ואיך בלי אוף גדול יותר. טוב מאוד. מדהים. סלט? טוב. וואו, איך הם עובדים? אני לא מבינה את זה. יש לי רעיון. אני צריכה רוקולה. ויש עוד משהו סודי. הכל לתוך הבלנדר. ולערבב. מדליקה. זהו. מוכן. מה היא עושה? אני צריכה את הסיר ושופחת לתוכה הכל. מה היא עושה בכלל? אני לא מבין. מוזר. לא אכפת לי. מזרק גדול וצינור. הקסם קורה. נקניק בעזרת המטבח המולקולרי. נוסיף על החסה. עגבניות. וכמובן, אוף. פציחות כאלו מתאימות. וגם צריך להוסיף קצת קרוטונים. זה יהיה טעים ומדהים. ובטח גבינה, סיימתי. נכון, כמעט שכחתי. אנחנו צריכים לגרד קצת גבינה. הנה. מה קורה? לחתוך ירקות כל כך כיפי. ובכן, שוב, אני לא מצליח. יש לי רעיון. יש לי מסטיק נהדר. אני משתמש בה כדי... להשתמש כחסה. טוב, כן, זה יוצא טוב. אני גם אוסיף עיניים ממרמלדה. ומרשמלו. וטולג ממרמלדה. הנה, סלט שלכם. מוכן? וואו, זה לא עובד ככה. מתוקה, אנחנו מוכנים. בואו נראה. אני אתחיל כאן. מה זה? או, יחס. לא, אני לא אוהבת את זה. בכלל לא. ומה זה כאן? בוא נראה. כן, סלט רגיל. בסדר. וואו, יש פה משהו מעניין. אבל זה טעים מאוד. זה בהחלט מנצח. יש! כן, ניצחתי!